אז מה קורה חברים, אני כאן בעוד ברוג לחמני, ובואו נשחק ברול סטארס, קדימה. ותנו סאב, אפילו כפתור הפעמון ותנו בלייק. יאללה בואו נתחיל. בואו נראה מה יש לי כאן. ויאללה נתחיל. אני כל כך אוהבת סטו, מטורף, הוא בראולר המועדף עליי. חבר'ה, תכתבו לי בתגובות מי הבראולר המועדף עליכם. יאללה. אתם יודעים, בערוץ שלי כל מי שכתוב בתגובות מקבל ממני תגובה ולב ולייק וגם סאב בחזרה. מי שכותב בתגובות סאב בחזרה עד מחזור. רוצה לכתוב בתגובות כי אני לא יודע איך לשים למנויים. יאללה, הם לא כאלה טובים אז יש לנו סיכוי לנצח, ואני בורוס כי זיגמה לא יודע לשחק. חבר'ה, תדרגו אותי. יו, יו, יו. לא. יאללה. יאללה. חבר'ה, אני יוטיובר מתחיל ואני ממש אשמח להגיע ל100 סאבים, אז בבקשה תנו סאב. יאללה, 1-0 דיים. טוב, 50 ירד לחברה. יואו, אנחנו מנצחים, הוא בורח עם הגביע. 1-0 דיים. 1-1. גרם להם את הגביע, יאללה, הנה הולך, טוב. תעופים פה. טוב, נראה לי שיהיה רחב. טוב, אני אתקרב. יואו. יופי. אני אוהבת סטו, אבל האולטי שלו לא כל כך טוב. זהו, ניצח, ברח. סור, אפשר לנסור פה? ניצחנו. טוב, אז תנו בסאב ויאללה ביי חבר'ה.